נסכם בקצרה את השיחה בליקוטי שיחות חלק ט"ז ויקל א'. פסוק אומר בנוגע לנשיאים שהם הביאו את אבני השוהם ואת אבני המילואים לאפוד ולחושן. מביא רש"י בשם רבי נתן, מה ראו נשיאים להתנדב בחנוכת המזבח בתחילה, ובמלאכת המשכן לא התנדבו בתחילה. אלא כך אמרו נשיאים, התנדבו ציבור מה שמתנדבין, ומה שמחסרין, אנו משלימים אותו. כיוון שהשלימו ציבור את הכל, שנאמר, והמלאכה הייתה דיים, אמרו נשיאים, מה עלינו לעשות? הביאו את אבני השוהם. לכך התנדבו בחנוכת המזבח תחילה. ולפי שנתעצלו מתחילה, נחסרה אות משמם. והנשיאים כתיב. כלומר, רש"י בא לבאר מדוע נאמר נשיאים ללא יוד, ורש"י מביא שבחנוכת המזבח הנשיאים היו ראשונים, וכאן הנשיאים אמרו לאחר שהציבור ייתנו ויחסר אנחנו נשלים. היה כאן גם איזה עצלות מסוימת, ולכן נחסר אות משמם. דברי רש"י תמוהים. ראשית כל, רש"י בא לתרץ מדוע הנשיאים התנדבו בסוף. רש"י היה צריך להתחיל את דבריו, מה ראו נשיאים לא להתנדב בתחילה? מדוע רש"י מזכיר בתחילת הדברים את מה שהיה בחנוכת המזבח? על חנוכת המזבח אנחנו נלמד בפרשת נשא, שאז הנשיאים התנדבו ראשונים. כאן אנחנו צריכים להבין מדוע הנשיאים התנדבו באחרונה. דבר שני, רש"י יוכל לומר את הדברים בקצרה, שהנשיאים התעצלו. מדוע הוא מסביר את כל ההסבר שלהם, את הנימוק, ובעיקר מה התורה רוצה להנציח חס ושלום גנות של נשיאי ישראל? והרי בגנות בהימת מעל הוא דיבר הכתוב. ומה כוונת רש"י בדבריו ומה שמחסרים? היה מתאים יותר לומר, ומה שלא יביאו אנחנו נביא. דבר נוסף, כיוון שישלימו ציבור את הכל, אם הציבור ישלימו את הכל, אז הם הביאו גם אבני שוהם ואבני מילואים. הם לא ישלימו את הכל, והראיה שהנשיאים בסוף הביאו את אבני שוהם ואבני המילואים. ומהו הסיבה באמת שבני ישראל לא הביאו את אבני השוהם ואבני המילואים? ובסיום רש"י אומר שהנשיאים הצטערו ואמרו, מה עלינו לעשות? וכדי לתקן את זה, הם התנדבו בחנוכת המזבח ראשונים. הרי בסופו של דבר הם הביאו כמה וכמה דברים חשובים למשכן ולבגדי הכהונה. מדוע הם הצטערו? והלשון היה צריך להיות לא מה עלינו לעשות, מה עלינו להביא. הסברת הדברים. הנשיאים בתור רואי העם, תפקידם לדאוג לראשונה לא לעצמם ואפילו לא לצורכיהם הרוחניים. עליהם לדאוג לכך שבני ישראל יתרמו לנדבת המשכן. כמו שלמדנו מנוגע למשה רבינו שהיה פונה מהר סיני מיד לעם ישראל. מה כוונת הדברים? שאפילו הוא לא פנה להכנות הרוחניות שלו כדי שהוא יוכל לדבר עם השם. הוא אפילו לא פנה להכנות האישיות שלו איך הוא יזכה להיות משה קיבל תורה מסיני. הוא מיד דאג איך שבני ישראל יהיו כלים לקראת מתן תורה. גם כאן התפקיד של הנשיאים שבני ישראל יתרמו לנדבת המשכן. וזה מה שרש"י שואל בתחילת הדברים. מה ראו נשיאים להתנדב בחנוכת המזבח בתחילה? כלומר, בפרשתנו בנדבת המשכן הם עשו כהוגן. כך צריך להתנהג נשיא בישראל. אבל השאלה מדוע שם הם התנדבו תחילה? ולכן רש"י אומר, התנדבו ציבור מה שמנדבים, הדאגה הראשונה שלהם הייתה שהציבור ייתן. ומה שמחסרים אנו משלימים, הם דרשו מהציבור לתרום ככל יכולתם. ולכן הם לא אמרו מה שלא יביאו. כולם יביאו את הכל, אבל מה שמחסרים, אם יהיה להם חסר דבר, ולמה יהיה חסר דבר? אולי מאז ביזת הים וביזת מצרים הם השתמשו באחד מהחפצים לצורך מצווה או לאיזה עניין שבקדושה מצווה עוברת, ואז אנחנו נשלים את מה שחסר להם, לא בגלל היעדר נדבת לב, מכיוון שאין להם את זה.
ואז שהנשיאים רואים שהציבור משלים את הכל, הם אומרים, מה עלינו לעשות? אנחנו עכשיו בתור נשיאים, מכיוון שהעם ישלים את התפקיד שלו, מה אנחנו צריכים לעשות? ואז הם התחילו לחשוב על ההשתתפות האישית שלהם. וזה כוונת רשי שאומר, וישלימו הציבור את הכל, שנאמר והמלאכה הייתה דיים. לבני ישראל לא היו אבני שוהם, אבל הם תרמו את המחיר המלא של אבני שוהם ואבני מילואים. זאת אומרת שבעצם הנשיאים לא השתתפו באופן שווה בנדבת המשכן, כי בפועל היה כסף לקנות את אבני השוהם. הם סך הכל הביאו וקנו מאותו כסף שעם ישראל נדב, והם הבניו את אבני השוהם. כי לא היה חסר כלום. לא היה מושג של חיסרון, היה מספיק כסף וזהב לקנות את הכל. שהנשיאים ראו שהנדבה שלהם לא שווה לנדבת בני ישראל, כי הנדבה שלהם בעצם לא הייתה הכרחית, הם הבינו שזה היה שלא כהוגן. היה כאן התערבות גם של עצלות, ולתקן את זה הם התנדבו תחילה בחנוכת המזבח. נשאלת השאלה איך הם מתקנים את זה. בחנוכת המזבח הם עושים דבר שלא נכון, הם תורמים בתחילה. הנשיאים הבינו ממה שקרה להם בנדבת המשכן, שהיה להם להתנהג אחרת. מה הכוונה אחרת? התפקיד של נשיא לדאוג שאחרים ייתנו ראשונים. התפקיד של נשיא שאחרים ייתנו ראשונים. אבל מכיוון שהמשכן עניינו לחפר על חטא העגל, ומכיוון שהמשכן דורש שכל צורכי המשכן יהיו מוכנים ומזומנים בהקדם, היו צריכים הנשיאים בד בבד עם התרמת הציבור, הם היו חייבים להקדים להביא את הנדבה שלהם, כדי שהמשכן יושלם בהקדם האפשרי. ולכן הם תקנו את זה בחנוכת המזבח, שגם הוא היה חנוכה שקשור מעניין כללי. כלומר, זה שאתה צריך לזרז את העם זה נכון, אבל מכיוון שנוגע לעניין כל כך עיקרי של השראת השכינה ככפרה על חטא העגל, בד בבד עם ההשפעה על הזולת, היינו צריכים הנשיאים בעצמם לרוץ ולסייע בנדבת המשכן בדברים שהם יכולים לתת. ולכן רש"י מביא גם את רבי נתן. כי הנשיאים חשבו, מכיוון שאנחנו דאגנו והשפענו על עם ישראל לנדב, הרי ההשפעה היא בזכותנו. הנדבות באים בזכות ההשפעה שלנו. זה החלק שלנו בנדבת המשכן. אומר רש"י, רבי נתן מלמד אותנו בתלמוד שעיבודא דרבי נתן, שאם אדם נושה בחברו, וחברו בחברו, מוציאים מהראשון ומעבירים לשלישי, כביכול שהשני לא נמצא באמצע. כלומר, השעיבוד הישיר מראובן עובר ללוי, כאילו ששמעון לבאמצע. גם כאן, מה שאתם עזרתם לציבור שינדבו למשכן, זה נוצר באמצעותכם, אבל זה נהפך להיות קשר ישיר בין עם ישראל הקדוש ברוך הוא. אם כן, בעצם לכם אין חלק בעניין. ולכן הנשיאים הבינו שהיה פה עניין של עצלות, ובחנוכת המזבח הם רצו ראשונים כדי לתת את זה. זה נרמז מה שלקחו להם את האות י' משמם. מה מרמזת אות י'? אות י' מרמזת על עניין הביטול. היה חסר אצלהם תכלית הביטול. והחיסרון בתכלית הביטול גרם לעצלות. הם הרגישו שהם נשיאים, והם הרגישו שזה שנדבת בני ישראל בא על ידם, והם ישלימו את המלאכה, ההרגש הזה שהדברים באים בזכותי ועל ידי, גרם להם לעצלות. ואז זה גרם להם שההשתתפות במשכן שלהם לא הייתה חלק כחלק ככל עם ישראל. כל עם ישראל נדבו בפועל. הם לקחו כסף שעם ישראל נדבו וקנו מזה אבני שוהם. וזה היה חסר להם. ולכן הם תקנו את זה בחנוכת המשכן. מה ההוראה מזה אלינו? כל אחד הוא נשיא על עירו, על ביתו, על סביבתו. וכל אחד צריך לדאוג שאם הוא רוצה שלא יחסר בעבודה הרוחנית שלו, שהמשכן שלו יהיה כדרוש, צריך להיות ניכר בנשיאות שלו, בהשפעה על הזולת י' תכלית הביטול. אסור שיהיה לאדם הרגש שאני בכוח עצמי המשפיע והנשיא, כל הקשר של האחר לקדוש ברוך הוא זה בזכותי, ובזכותי קירבתי אותו, אז מה אני צריך לעשות?
ברגע שהנשיא רוצה להצליח בהשפעה, הוא צריך שההשפעה תהיה מתוך ביטול, ואז הוא זוכה לא לטעות ולחשוב שהוא יוצא ידי חובה בזה שהוא פועל על הזולת. הוא באופן אישי מוסיף בעבודה שלו במהירות, בשקידה, בדימוד התורה, בקיום המצוות, שעם ישראל כולם הנשיאים יחד עם העם תורמים לחנוכת המזבח, לחנוכת המשכן, ממשיכים את ביאת משיח צדקנו שעניינו יוד, גילוי היחידה שבנפש, יבוא ויגלנו ויוליכנו וקיומות לארצנו בקרוב ממש.